לחזרה למסלול, אני בחרתי במוזיקה מרגיעה שמריאלה תאהב. אתה רק צריך ללחוץ על פליי, הבנת? תרגי, את מדברת עם די-ג'יי מקצועי. תלחץ. נו, בביט! אני נרדם כאן, די-ג'יי סרג'ו על העמדה. פעם אחרונה בחיים! רגע, אני כל כך מצטערת, בבקשה אל תלכו! קדימה לנתני! היא לא עונה לי! ממש פישלתי! ורק לני יכולה לעזור לי לסדר את זה, חייבים למצוא אותה! איך? את שלחת אותה לכתובת דמיונית! נצטרך לחפש בכל העיר. לני! לני! מה הטעם? נסענו המון וכמעט נגמר לנו הזמן. אני מוותרת. בשלב הזה נצטרך נס כדי... היי, קרלוטה. לני! אומג'י, אני ממש מצטערת שלוקח לי כל כך הרבה זמן. אני לא מוצאת את הבוטיק שאליו שלחת אותי. הווייז כל הזמן מכוון אותי לפח אשפה. אין לך על מה להתנצל. אין שום בוטיק. אני המצאתי לך משימה כדי להוציא אותך מהסטודיו, כי קינאתי ביחסים שלך עם אריאלה. אני ממש מצטערת. אני אבין אם לא תרצי לדבר איתי יותר. אומג'י. מביך. כל כך פישלתי שבכלל אי אפשר לעשות את התצוגה. אבל אל תדאגי, אני אגיד למריאלה שהכל באשמתי. בטוח שהיא תפטר אותי, אבל... זה מגיע לי. את יודעת, עדיין יש 20 דקות עד התצוגה. נראה לי שאפשר להציל אותה. רגע, את עדיין רוצה לעבוד איתי? כמובן. עשית משהו לא ממש נחמד, אבל את חברה שלי, ואני סולחת לך. אז מה צריך? בתור התחלה, אוכל, שתייה, מוזיקה, בגדים. אין בעיה. ודוגמניות. עדיין אין בעיה. יש לי רעיון. קדימה צוות, קאר, לני. כן! זו הייתה תצוגה מדהימה. עלית מעל ומעבר לציפיות שלי. לא כל הקרדיט מגיע לי, מריאלה. זה היה מאמץ קבוצתי. נו, טוב, אתן באמת צוות מעולה. אני סוחרת את שתיכן באופן רשמי. אני רוצה את צוות לנוטה לתצוגה הבאה שלי. אופס, צריכה ללכת. יש לי דייט עם פיל. צוות לנוטה? גם זה עובד. הגיע הזמן לתת לאנשים את מה שהם רוצים. מישהו צריך לנקות את הקקי של הפיל.